שני דברים ויני עשה טוב כדי לעשות את הגול הזה. הראשון הוא שהוא משך את המגן לצד אחד כדי לקנות לעצמו שטח. אז מה שהוא בעצם עשה, הוא הוביל את הכדור במהירות, הניף את היד, ביצע את תנועת ההטיה, לפני שהוא חתך את הכדור. הלך הזה גרם למגן להפנות את הגוף שלו למקום הלא נכון, כאשר האגן של המגן היה הרחק מהאזור עצמו, שוויני רצה לסדר לעצמו זווית לביתה. הדבר השני שוויני עשה טוב זה הנגיעות שלו לפני הביתה. נגיעה הראשונה עם החיצון, כדי לחלוף על פני המגן, והנגיעה השנייה, כדי להכין את הכדור עם פנים כף הרגל, כשלבסוף הוא צעד מיד לתוך הביתה. אין נגיעות מיותרות. ויני כבר ראה את השוער הולך לפינה הקרובה, אז הוא שחרר ביתה חדה לפינה רחוקה בעוצמה, תוך כדי שהוא מלווה את התנועה לכיוון המטרה. וואו, איזה שער. אנחנו מושכים את הכדור לשטח, מבצעים את תנועת ההטיה, נגיעה קטנה ליעילה, ופוגעים לפינה הרחוקה.